בין האפל הנסתר בעולמנו המר. מזל טוב ענת! מזל טוב! אוהבים אותך! אוהבים אותך מאוד. את הצד הכי טוב במשפחה. אחרי אמא. זה רק היא פה. בין האתמול לעתיד, בין האוצר לתחתית. מזל טוב סבתא. מזל טוב אמא, מאחלים לך שתהני עם המשפחה ושתרגישי טוב ושתעשי את כל מה שאת אוהבת לעוד הרבה שנים ואוהבים אותך. אוהבים. מזל טוב ענת, שיהיה רק בריאות ואושר ונחת מהנכדים ומכולם, באמת שיהיה רק טוב. יום הולדת שמח סבתא, מאחלות לך המון מזל טוב, נחכות לעוד הרבה שנים איתך, אוהבות אותך. ישנה אהבה. אמא, ניסיתי למצוא זיכרון מהילדות או בכלל שיאפיין אותך קצת, את האישיות שלך. ונזכרתי שתמיד שלא הצלחתי במשהו או לא הצטיינתי במשהו, את תמיד אמרת, לא נורא, כשתרצה אתה בטוח תצליח. אני חושב שבשבילי לפחות זה עבד ממש טוב. רציתי להודות לך על זה וגם על כל השאר, ולהגיד שאני אוהב אותך. תודה אמא. בין האתמול לעתיד. סבתא, מאחל לך המון מזל טוב, שתמשיכי להיות שמחה ולשמח את כל מי שמסביבך, ושכל יום חדש יהיה הכי טוב שהיה. ומחכים לבואה. סבתא ענת, רציתי לאחל לך הרבה מזל טוב, ולהגיד לך תודה שאת תמיד משקיעה בנו, בכל מה שאת עושה, ולהגיד לך שכולנו אוהבים אותך, ושתמשיכי לעשות דברים שאת אוהבת, ולבלות עם הנכדים, ולבוא לבקר, ושאנחנו גם תמיד כיף לנו לבוא לבקר אותך. ומזל טוב, אוהב המון. מזל טוב סבתא. אני מקווה שיהיה לנו עוד הרבה שנים ביחד, ואני תמיד אוהבת לנסוע לבקר אותך ולבלות איתך ביחד בבית או בחוץ. אני מאחלת לך בריאות ועוד הרבה רגעים שמחים. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. דברים שענת אוהבת. במיוחד. לזמזם לעצמו מנגינות. לתפור רצרצים. אוזני המן עם המון פרק. לצעוד על הסטפר מול הטלוויזיה. נכדים על הגולפית. מנטרי עם אילת ונעמי. קניון גבעתיים. חניה שמורה. קאות של צבעונים. לשחות בבריכה בשעת בין 40. ורוד עתיק. סוכת הגרעינים. דג סלמון. כוסברה. מזל טוב אמא, מאז שאני ילד תמיד הייתי גאה בך, וגם היום, כמו תמיד, אני גאה שיש לי אמא כמוך. אני אוהב אותך. ישנה אהבה. מזל טוב סבתא, אני אוהבת אותך הכי בעולם. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. מזל טוב סבתא ענת, אני אוהבת אותך ומאחלת לך המון בריאות. והיא תנצח. מזל טוב סבתא ענת, אני אוהב אותך. יש בי אהבה